פתאום כולם הכל נסוג ונעלם רק המילים צפות כולן לאן נמשיך מכאן לאן Eins, zwei, drei. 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 Oh, Roninke, willst du doch spielen mit ins Gummi? Nein, ich mit und Gretel meine Arbeit vor der Bat Mitzvah. Willst du schon klappen mit mir? Hey, Tanot, habe ich dir geklärt für Rav Goren? Rav Goren? מי זה הרב גורן? נעים מי זה ונגרייטן, מי ארבע תפור דבת מצווה. אשמח אם תבואו לעזור לי. שולן! Berstig! A großes Schiss! Wo ist Herzog, wo ist der Kinderlech? Oh, nu schön, Baruch Hashem. Die machen eine Kegel auf der Aufruf. Und ich machen ein Hering auf der Aufruf, nu schön, alt beseider. Ich suche in der Rebbetzin, der machen auf der Hering. Was leiche, seid mir gesund. כל טוב. מיידלה, רונצ'יק, אולי נשאר משהו משבס לארוחת צהריים? בטח נשאר סופר דרינק וקריסטל מנטה. רוצה? אביסלה המנטה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבורו. אמן. רונצ'יקלה, אולי תרדי למכולת תקני לנו זור עם מילך. Nein, ich muss und Gretel meine Arbeit vor der Bat Mitzvah. בת מצווה של מי מיידלה? בת מצווה שלי, אבא. בהחלט נזכרתי. רק אל תגידי לאמא שאני שכחתי. חוב גיהרת. יש לילדה מזל שלפחות מאמה שלה יודעת מה נעשה בבית הזה. מחתך די וייסט. נו שוין. שכוייך קינדרלך, אתם עוזרות הקלת השמחה לגמור את הכותל. Mazel tov. In so mir gebrengt essen. שולם עלייכם. נזדאי פלין מירוס. שולם עלייכם, איזו הפתעה, ברוכות הבאות. תיכנסו, תשתו משהו. Ja, mit Hering. Wo sind so mir gebrengt? Großer Kegel. Oi, am Chaye. Oi, die Kalimot. Oi, am Chaye. זה שיין ודלבונה. זה wie Schein, Gold, am Chaye. איי, מה משקלמות? הבאתם גם קבלת קצות וציבלה? Ja, sicher. Da Babi hat gebrengt, das sagt, woile Babis am Chai, hat gebrengt Hering, hat gebrengt Kigel, hat gebrengt גלר. אתם יודעות שלכבוד הבת מצווה שלה, היא עושה יצירה על הכותל? Sehr gelungen. Yes, goldene Hand. רונצ'יקלה, עכשיו שאני חושב על הכותל, אולי לכבוד הבת מצווה שלך, ידאג לך לאיזה חסן תלמיד חוכם הגון. מה הקשר לכותל? רונצ'יק, קיקידו. דרושה קלה לתלמיד חכם הגון שנמצא 40 יום רצוף בכותל. תלמיד חוכם או לא תלמיד חוכם, מה יקרה דאיכוס? אם האיכוס טוב, הכל טוב. אותנו לימדו שאיכוס זה כמו גזר. והוא שייך גזר. גזר, החלק הטוב קבור באדמה. נו, בגלל זה אמרתי.
אחרי 40 יום בכותל, הוא ייראה כמו גייזר ויסכים לקדש כל אחת. רוננקה, את יודעת למה קראו לך רוני? בי"א באייר, בדיוק לפני 12 שנים, קרה מקרה שטלטל את כולנו. משפחת חתואל, ביניהם טלי, האימא שהייתה בחודש השמיני להיריון, ביחד עם הבנות הילה, הדר, מירב ורוני, נרצחו על ידי מחבלים בציר כיסופים בגוש קטיף. באותה תקופה אני הייתי באמצע חודש תשיעי, ואני זוכרת שהמחשבות לא פסקו לרגע. למחרת האירוע הופיעו תמונות בעיתון. אני ממש זוכרת איך שהעיניים שלנו נתפסו במבט המתוק בצורה נדירה של רוני חתואל. החלטנו באותו רגע שנקרא לבת שלנו רוני, שאנחנו בעצם לא ניתן לעצבות הזאת לשבור אותנו, שאנחנו נמלא את החלל הגדול הזה שנוצר בשמחה, ואותם חיים שנגדעו, בעצם אנחנו ניתן להם המשכיות מתוך שמחה ושלמות מוחלטת. לאחרונה נפגשנו עם משפחת חתואל, וראינו שברוך השם יש הרבה מן המשותף בין רוני שלנו לרוני חתואל, ואנחנו מאחלים לרוני שלנו שתמשיך לגדול מתוך שמחה ואושר, ושיהיה לה רק בריאות. זה היה בשבת חיי שרה היא נולדה, ורוני כי אהבנו את השם הזה. גם רוני ושמחי בציון, היה לה באמת פנים בייבי פייס כזה, כאלה מתוקות וחמודות כאלה. אפילו הקול שלה היה כזה קול מתוק בצורה בלתי רגילה. ואני באמת חוזרת לזה שברור לי שאמא שלך ראתה את התמונה ורוני יצא לה מהתמונה הכי חזק. גם כי יכול להיות מאוד שאמא הרגישה אותך בתור מי שהיא ילדה והרגישה את התכונות של רוני ומשהו שם היה אולי אפילו יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. היא הייתה גם שקדנית, הייתי הולכת אליהם לבייביסיטר, הייתה אומרת לי, סבתא, אני קוראת על ידך את הפרק שנתנה לנו המורה, ותחתמי שקראתי איזה 10 פעמים, ואני הייתי חותמת. עם חברות, תמיד היה לה חברות שאהבו אותה, היא אהבה את החברות שלה. אז באמת השמחה של רוני זה משהו שעד היום אני לוקחת על עצמי ואני נזכרת ואני אומרת לעצמי שעל הילדה הזאת ראית מה זה שמחה. רוני תמיד מוקפת בחברות, מסתדרת עם כולם, גורמת לכולם להרגיש בנוח בחברתה, עושה צחוקים, נהנית. וגם בזמנים קשים כמו מחנות המסעות היא תקפיד לקום בזמן ולהתפעל בנחת ובשמחה. ואימא שלה, טלי, מה היא כתבה עליה? היא כתבה, האור של רוני, רוני ילדה סקרנית וחכמה מאוד, אוהבת לעבוד בחריצות ולעזור באדיבות. היא נעימה ומנומסת ולעזור לאימא מאוד אוהבת. היא רצון שהאור הזה יוסיף ויגדל ויהיה לאבוקה גדולה. אני זוכרת שהמחנכת שלה הגיעה ואמרה לי שממש באותו בוקר שקרה האסון, היא הסתכלה על רוני בקנאה על התפילה שלה. היא הסתכלה על רוני והיא אמרה, איך ילדה כזאת מתפללת בכזה טוהר, בכזה תום? כאילו המחנכת אמרה, הייתי רוצה להגיע לרמה כזאת של תפילה. המחנכת סיפרה שזה לא משנה אם היא הייתה מגיעה או טיפה מאחרת. רוני כבר הייתה מחכה תמיד עם הסידור, תמיד בעיקון על העניין הזה של התפילה. היא כבר לא איתנו, ומדברים על התפילה ועל התהילים שלה, כאילו היא איזה, לא יודעת מה, אישה מבוגרת כבר שחיה 60-70 שנה. אז אני אומרת לעצמי, אם את, רוני, תקחי על עצמך באמת את הנושא של התפילה, של התהילים, של השמחה, של טוב הלב, שהיה גם לרוני, אז באמת את ילדה לתפארת. אני מאחלת לרוני שלכם הרבה הצלחה, הרבה בריאות, ושתמשיך להיות עם התכונות הכי טובות שיש בעולם. ושתיקח את התכונה גם של רוני שלנו, תהילים, ולהיות טובה, לעזור לחברות. אני רוצה לברך אותך ולאחל לך קודם כל בריאות ושמחה, שתמשיכי לגדול ותעשי נחת להורייך ולהצליח בלימודים, ותצליחי גם
ככה להגיע גם למצב שתחי לאורך ימים ושנים טובות. עוד הרבה שנים טובים, תשמחי בשמחת כל המשפחה שלך, ההורים שלך. וזה שאת ככה זוכרת ונקראת על שם, אז זה מצד אחד ככה מחייב מתפנה מסוימת שאני לוקחת תכונות ואני רוצה להתקדם איתם ולהוסיף עוד אור. מה שלפעמים חסר משהו, אז אנחנו משלימים אותו ומוסיפים עוד ועוד. אז אני מאחל לך שיהיה לך רק חיים של שמחה. הרבה שנים. ושמחה ואושר, ושהטוב הזה שיוצא מהעיניים שלך ומהפנים המקסימות האלה שלך, באמת ימשיך להעיד על מה שאני מתחילה להבין שקורה אצלך בפנים. פשוט ילדה מקסימה ורואים את זה מבפנים ומבחוץ. קינדרלך, אולי תראו לטעת איזה כישרון ירשתם מאמא שלכם. איפה זה בשער האריות? אבא, זה נכון שהחיילים פרצו לכותל דרך שער האריות? מה זה שער האריות? מה, יש שם אריות? תתה, אולי ניסע לשער האריות. מה יש לנו לעשות בשער האריות? כל השוורצה חי שם. הבנות צודקות, נו, בוא ניסע. זה גם הדרך היחידה להיפטר מהשוויגר. נו, גיגנתי. בואו, הולכים. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השטטים, מובילים לירושלים. כל התפילות, הדמעות, בקשות, מחשבות, מובילות לירושלים. איזה יופי. תתה, מה זה המקום הזה? איפה כל האריות? זה גרויסה שאלה. את האמת, אין לי מושג. חיילצ'יק, די בסמפס בקאנט. ויזה מדו. וסצו. אני לא מבין, מה היא אומרת? סבתא, אני אסגילו. תגיד, מה זה המקום הזה? זה אחד המקומות המרגשים ביותר לעם היהודי, לעם ישראל. הגענו לכאן ביום הרביעי במלחמת ששת הימים. יום רביעי? אבל מה היה ביום ראשון, שני ושלישי? פרצלה, אני אספר לך מה היה כאן. ב5 ביוני 1967, ישראל מקוטרת מכל עבריה, נפתחה המלחמה. חזית מצרית, ירדנית, הכוללת את עיראק, ערב הסעודית, לוחמים ממרוקו, לוב וארגוני הטרור הפלסטינים, חזית סורית, חזית לבנונית. 7:46, מטוסי חיל האוויר תוקפים את שדות התעופה בסיני ובמצרים, ותוך שעתיים, 450, מטוסי אויב, מושמדים. 8:15, אוגדת טל פורצת לעבר דרום רצועת עזה ומתחמי רפיח. 10:15, חטיבה 7 מפקיעה דרך ח'אן יונס. 7:00, שני גדודי טנקים מחטיבה 7 חודרים לאל עריש. ב6 ביוני, 6:00, אוגדת שרון משלימה את כיבוש מערך אום כתף ואבו עגלה. בשעה 1, כיבוש עזה. ב4, כיבוש רס אל נקב. ב6:30, כיבוש צומת ג'בל ליבני. 8:00, הצבא המצרי מקבל פקודת נסיגה. יומיים ונגמרה החזית. במקביל, חזית ירדנית בירושלים. 9:45, מפגיזים הירדנים את ירושלים ואת מרכז הארץ. 12:00, מטוסים עיראקים וירדנים תוקפים את ישראל. 12:25, אנחנו מתחילים להגיב. תקיפת מטוסים בירדן. בשעה 1 הירדנים תופסים את ארמון הנציב. 3:00, ישראל תוקפת את שדה התעופה H3 בעיראק והושמד כליל. 3:30, כובשים חזרה את ארמון הנציב. 9:26, כיבוש צור בחר ומוצב הפעמון. 7:30, תותחים ירדנים מפגיזים את תל אביב. ב6 ביוני, 3:00, כיבוש לטרון. 5:30, חטיבה 45 פורצת לג'נין. 6:15, חטיבה 55 לצנחנים כובשים את גבעת התחמושת. 8:00 מסיימים לכבוש את צפון ירושלים. 10:00 גבעת המפטר. 1:00 מסיימים לכבוש את ג'נין. 5:00 מסיימים לכבוש את שכם, קבר יוסף. מגיעים ליוסף אבינו. 5:20 מסיימים את קלקיליה. 7:00 מסיימים את רמאללה. בחצות הצבא הירדני מקבל פקודת נסיגה. בנקודה הזאת, לפני 40 שנה, הגשמנו את החלום ופרצנו לעיר העתיקה והגענו לכותל המערבי והצלחנו לשחרר אותו. ב7 ביוני, יום כ"ח באייר, כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. 10:00 נכנסים לעיר העתיקה. 10:15 הר הבית בידינו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא
אם תמהרו לכותל, אז תספיקו להגיע עוד ולפגוש את הרב גורן המפורסם. הרב גורן מהקלפים שלי? בוא נזדרש, נספיק לראות את הרב גורן. גיא שנל. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים מובילים לירושלים. כל התפילות, הדמעות, בקשות, מחשבות מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, מזמורים, סיפורים. איתן, תראה, הנה הרב מהקלפים שלך. כבוד הרב, אולי אפשר ברכה לכלת הבת מצווה? ודאי ודאי, מה שמה? רוני. רוני, איזה שם, ממש מתאים ירושלים. רוני ושמחי בת ציון, הריעו ישראל, שמחו ועלוזו, לכו לבבת בת ציון וירושלים. מי היה מאמין? עוד מעט ניגע באבני הכותל. רבותיי, צריך להימהר, אני צריך להודיע על הנס לאחרים. חסדי השם, כי לא יסומנו, כי לא יכולו רחמו. חסדי השם, כי לא סוימנו, כי לא יכולו רחמו.